טוב, אנחנו בסייעתא דשמיא מתחילים. השיעור הזה בעצם נועל את כל הלכות מוקצה. התחלנו לעסוק בהם הרבה זמן כבר, נכון? אנחנו מתחילת בערך זמן קיץ, התחלנו לעסוק בהלכות מוקצה. הרב אלירן העביר כמה שיעורים בנושא כבר, וזה יהיה השיעור האחרון בנושא לפני שאנחנו עוברים לנושא הבא. בדרך כלל, כמו שאתם מכירים, מלאכות שבת שאנחנו פותחים, אני תמיד אוהב לפתוח בשאלה, איפה אנחנו פוגשים את המלאכה הזאת במלאכות שבת, נכון? הרי לומדים את כל מלאכות שבת, מהמשכן. אז תמיד אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מאיפה למדו את זה במשכן? כי הלימוד מהמשכן, במלאכה, מה הייתה במשכן, בסוף אנחנו לומדים מהלימוד של מה היה במשכן, הרבה דברים לעניין דינים למעשה של המלאכה. אבל כאן אצלנו, בגלל שכבר דיברנו בהלכות מוקצה, הבאנו שזה רבנן, ראינו את הרמב״ם ואת הראב"ד בנושא, מה בדיוק האיסור בהלכות מוקצה ולמה חז"ל תיקנו את הלכות מוקצה, אז אנחנו נדלג על השלב הזה ונתחיל ישר לדבר בעצם הסוגיה. אז אנחנו מדברים על בסיס לדבר האסור. יפה, קודם כל השאלה תמיד שצריך לשאול בהלכות מוקצה, באיזה מוקצה אנחנו מדברים? כלומר, בסיס הדבר האסור זה שם כולל של בסיס, נכון? בסיס לדבר האסור, שעליו נמצא דבר אסור. אבל השאלה באיזה מוקצה זה אנחנו מדברים? הרי אנחנו הכרנו כמה סוגי מוקצה, זוכרים? מה הסוגי מוקצה שהכרנו? למדנו עליהם קצת? חסרון כיס. כיס שמלאכתו ליתר. מלאכתו לאיסור. חמת גופו. אשריכם, יש הרבה סוגי מוקצה. אז קודם כל, כשאנחנו מתעסקים עם סוג מוקצה, אנחנו צריכים לדעת באיזה סוג מוקצה מדובר. אנחנו לא יכולים לדבר על הדינים, מבלי שאנחנו מבינים באיזה סוג מוקצה מדובר. וכדי להבין את הדבר הזה, אנחנו נפתח בגמרא, קמ"ב עמוד ב', בסדר, אני אקריא לכם את הגמרא הזאת. האבן שעל פי החבית, מטה על צידה והיא נופלת, מעות שעל הקר, נוער את הקר והם נופלים. הגמרא כותבת ככה על המשנה הזאת. הגמרא אומרת, במה באמת דברים אמורים? בשוכח, אבל במניח נעשה בסיס לדבר האסור. אז אם קודם כל אנחנו רגע נבין באיזה סוג מוקצה מדובר, הדוגמאות שהגמרא נתנה, המשנה נתנה, איזה דוגמאות הן? האבן שעל פי החבית והמעות שעל פי הקר. מה זה אבן שעל פי החבית ומעות? איזה סוג מוקצה זה? גופו. סוג מוקצה מחמת גופו, נכון? הרי מעות, כסף, זה לא כלי. זה לא סוג של כלי. אבן, זה גם לא כלי. נכון? אז זה לא יכול להיות לא מוקצה מחמת חסרון כיס, לא כלי שמלאכתו ליתר, לא כלי שמלאכתו לאיסור. למה? כי הם סוגים של כלים. אז מה נשאר לנו? מוקצה מחמת גופו. ולכן אנחנו רואים שהמשנה מדברת על מוקצה מחמת גופו. כתבו גם האחרונים, שאין החינמה, הדין הזה של בסיס לדבר האסור, נאמר גם על מוקצה מחמת חסרון כיס. מה מיוחד בשתי הסוגים של המוקצה האלה? שהמוקצה האלה הם לא ניטלים בכלל לשום דבר בשבת. כלומר, אין אפשרות לתת אותו. כלי שמלאכתו ליתר, ראינו לצורך גופו, לצורך מקומו ומי חמה לצל. כלי שמלאכתו לאיסור, ראינו לצורך גופו ומקומו. אבל מוקצה מחמת חסרון כיס ומוקצה מחמת גופו, אסור לתלתל אותם לצורך שום דבר. לכם האחרונים כותבים, שבסיס לדבר האסור, כל הדין של בסיס לדבר האסור נאמר במה? במוקצה מחמת גופו ובמוקצה מחמת חסרון כיס, חזקים וברוכים. אז זה צריך קודם כל לדעת, שאנחנו בכלל מדברים על בסיס הדבר האסור, באיזה סוג מוקצה מדובר. עכשיו, מה זה המקרה של בסיס הדבר האסור? תארו לי את המקרה. ראינו את המשנה. מה המקרה? לדוגמה, מה המקרה? מה מונח על מה? מגירה, שזה בעצם דבר מותר, מגירה, נכון? זה כלי שמלאכתו להיתר, נכון? ועליה ארנק, לדוגמה יפה, כלומר דבר היתר שעליו דבר איסור, שזה או מוקצה מחמת גופו או מוקצה מחמת חסרון כיס, יפה. עוד מעט נראה אופנים שונים שזה המקרה הקלאסי, אבל נראה כל מיני מקרים שהם קצת אחרים מהמקרה הזה. אבל נתחיל עם המקרה הזה. עכשיו, קודם כל, יש תנאי, נכון? הגמרא מה היא אמרה? בשוכח, אבל במניח נעשה בסדר דבר האסור. כלומר, המשנה אומרת, נכון? מעות שעל הקר, נוער
והן נופלות. כלומר, יש לי מעות על הקרית, אני יכול לנער, לעשות ככה, לנער, והמעות נופלות, ואני יכול לקחת את הקרית. נכון? הגמרא אומרת שזה רק בשוכח, אבל מניח, נעשה בסיס הדבר האסור. משמע, שבסיס הדבר האסור, אם הוא הניח, עוד מעט נראה מה זה הגדרה של מניח, מה זה של שוכח, אבל משמע שאם הוא הניח, אסור לטלטל בכלל, נכון? כי מה אמרנו? הנוער, על מה זה מדובר? רק על שוכח, אבל אם הוא מניח, אסור בכלל. בסדר, שימו לב הדבר הזה. עכשיו צריך להבין שאנחנו באים לדבר מה נקרא מניח ומה נקרא שוכח. רוצים להבין. אז קודם כל נלך על המקרה הקלאסי. שתי המקרים הקיצוניים שעליהם אין כמעט מחלוקת. שוכח, מה זה אדם ששוכח? שמתי משהו ביום שני, היום יום רביעי כבר, שמתי משהו. מה זה? שמתי על איזה, לא יודע, סטנדר שאני לומד בו. שמתי את הסטנדר הזה, שמתי עליו כסף. ואמרתי, בסדר, אשתי, החבר, צריכים לקחת את הכסף הזה, והם יקחו אותו מחר. שכחתי מזה לגמרי, בשבת אני בא, וואי, הכסף הוא נמצא על הסטנדר, אני רוצה ללמוד עם הסטנדר. מה אני יכול לעשות? זה מקרה קלאסי ששוכח. לנער, נכון? והן נופלות. זה שוכח קלאסי, יפה. מניח, מה נקרא מניח? אני רוצה שהכסף הזה יהיה פה בשבת, זה מקומו. אני עכשיו רוצה, יש לי, האחרונים מביאים דוגמה של אבקת אפייה. אבקת אפייה זה מוקצה מחמת גופו. למה הוא לא ראוי לאוכל בשבת, נכון? הוא לא כלי, זה מוקצה מחמת גופו. אני רוצה שאבקת אפייה תהיה במגירה הזאת ספציפית. שמתי אותה בכוונה. זה מקרה קלאסי של מניח. אני לא יכול בעצם לפתוח את הדלת המגירה. זה מניח. אז עכשיו יש לי מקרה ביניים. מה המקרה הזה? אם מניח צריך שיהיה לכל השבת, או מניח צריך שיהיה לתחילת השבת. אני אביא דוגמה, מה זאת אומרת? אני עכשיו, יש לי כסף. אני יודע שהגוי, יש לי איזה גוי ששילמתי לו, צריך לבוא לקחת. אני לא יודע מתי הוא צריך לבוא לקחת. יכול להיות יבוא בשעה 2 בצהריים ביום שישי, יכול לבוא להיות בשעה 8 בערב בשבת. אני משאיר לו פה, אומר לו, אחמד בוא תיקח את הכסף, אני אחרי זה רוצה להשתמש בסטנדר. אני יודע שאני רוצה להשתמש בסטנדר, אבל שמתי את זה בכוונה, נכון? רציתי שהכסף יהיה שמה כדי שהגוי ייקח. אבל מתי ייקח? הוא יבוא ייקח מתי שהוא רוצה, בשבת. בשבת, יבוא ייקח בשבת. אם חשבת אבל שהוא ייקח, מה זה יהיה לך אפשרות להשתמש בסטנדר? לא, בסדר, אז אם חשבתי שהוא ייקח לפני שבת, אז זה שוכח. לא רציתי שיהיה שם בכניסת שבת. השאלה, אם ידעתי שיהיה שם בכניסת שבת הכסף, אבל הגוי יבוא ויקח את הכסף, בשעה 10 בערב, אני יודע שאני רוצה ללמוד בסטנדר בשעה 12 בלילה. או אני יודע שיש שם רוח והדברים נופלים. בכניסת שבת לא הייתה רוח, אני השארתי משהו, אמרתי, אני רוצה שזה יהיה פה, אבל, כי עכשיו אין לי מקום. אבל בערב שאני צריך, תבוא רוח וזה ייפול. כלומר, אני רציתי שזה יהיה שם בכניסת שבת, אבל לא רציתי שזה יהיה שם כל השבת. מה הדין פה? מה אתם אומרים? מצד אחד זה שוכח, כי אני רוצה, אני לא רוצה שיהיה שם כל השבת, מצד שני זה מניח, כי רציתי שבכניסת שבת הוא יהיה שם. בדבר הזה נחלקו הראשונים, רש"י ורבנו תם. רש"י ורבנו תם נחלקו בעניין הזה. רש"י אומר, אם רציתי שיהיה בבין השמשות, רציתי שיהיה בתחילת שבת, בכניסת השבת, אזי כל השבת נגמר, אני אבוד. אני רציתי שיהיה שם בשבת, רציתי שיהיה שם בכניסת שבת, מי גוד יתקצה בין השמשות, התקצאי לכולי יומה. כלומר, בגלל שזה התקצא לבין השמשות, נגמר הסיפור שלו כל השבת. זה דעת רש"י. למרות שהמאות הלכו, עדיין זה יהיה אסור. כי בכניסת שבת המאות היו שם בכוונה, הנחתי אותם בכוונה, לא שכחתי. אף על פי שהמאות ירדו. בשעה 2 בצהריים הסטנדר ריק, אין לי כלום עליו. לא משנה. לא משנה, הנחתי אותו ביודעין, לא בשוכח. לא בשוכח, הנחתי אותו ביודעין, אפילו אם הגוי מיוזמתו לוקח את הכסף, לא משנה. בגלל שזה התקצה בבין השמשות, רש"י אומר, התקצה לכולו יומה, נגמר הסיפור. הסטנדר הזה מוקצה, למרות שזה כלי של היתר, אין עליו כלום עכשיו. היה בו בין השמשות, נגמר הסיפור. אז כל דבר הרב עכשיו שאני נגיד מניח בטעות, לא בטעות, נגיד, היה לי אז אבא אמינה שזה יישאר על המקום. אז עוד פעם, יש הבדל בין שוכח למניח, נעשה סדר. שוכח, אין בעיה. נוער והן נופלות, כמו המקרה של המשנה, נכון? ראינו, מנער והן נופלות. זה המקרה הקלאסי. בסדר? עד לפה, זה שוכח. מניח זה בכוונה שישאר שם כל השבת.
הבעיה מה קורה שאני הנחתי לחצי שבת. אני היה בדעתי שישאר שם, אבל אמרתי, יבוא הגוי ויקח, הרוח תבוא תפיל, אני יודע שזה, לא יודע, אנשים עוברים בטעות מפילים, לא יודע, אני עוד יודע שזה בשעה 2 בצהריים כבר לא יהיה שם, אני צריך את זה ב-2 בצהריים, לא אכפת לי שזה יהיה שם עד אז. הנחתי את זה בכוונה, אבל לחצי שבת. גם שאני אם לקחו לא, אתה לא יכול לסתם. יפה, זה רשי ורבנו תם, רשי אומר, לא יכול. רבנו תם אומר, יכול. עכשיו זה לא על הסטנדר, לא מעניין אותי שהיה במשמעות רבנו תם אומר. עכשיו, כלי שמלאכתו ליתר, הסטנדר הזה הוא כלי שמלאכתו ליתר, מותר בטלטול. מה זה מעניין אותי? או, יפה. מה נפסק? ישר אתם הולכים תכלס. שולחן ערוך בסימן שין תת סעיף דלת כותב ככה. הוא כתב בסתם את דעת רשי וביש אומרים את דעת רבנו תם. אנחנו יודעים את הכלל המפורסם, סתם ויש אומרים, הלכה כ? סתם, ולכן משמע כדעת רשי. שבאמת אם הנחתי משהו בכוונה בבין השמשות, אני רציתי שהדבר הזה יהיה בבין השמשות, על הסטנדר, על השולחן, לא משנה על מה, ולמרות שהדבר הזה כבר בשעה 2 בצהריים בשבת לא היה שם, למרות שעכשיו זה נראה כלי שמלכתו ליתר, זה יהיה אסור להשתמש בדבר הזה. מה זה מישהו אחר? הכלי אסור לכולם או רק לאותו? טוב, נדבר על זה עוד מעט, יפה. שאלה טובה, חזק ואמץ. יש שו תרומת הדשן. שו תרומת הדשן זה אחד מהראשונים, תרומת הדשן, בסדר? הוא כותב את הדבר הזה. הוא שואלים אותו על עניין שיש טבע, אצלנו זה היום נקרא לזה מגירה. יש סוג של טבע שיש שם דבר על דבר, דברים בעצם דבר על גבי דבר, שהם מבולגנים. ועכשיו אני הנחתי הנחת עריי. מה זאת אומרת? יש לי מתחת דבר היתר, ספר במגירה, ויש לי כסף. אני עכשיו אמרתי, אני אין לי זמן לסדר להניח את הכסף שישב על המגירה, שישב בתוך הטבע, אני שמתי את הכסף על הספר. הגיע השבת, אני רוצה את הספר, הכסף, עליו. השאלה אם זה הכסף הזה, הספר נעשה בסיס הדבר האסור, למה? כי יש עליו כסף. אבל שואלים את תרומת הדשן, רגע, רגע, ההנחה הייתה בחיפזון. כלומר, אני רציתי שזה יהיה שם, הנחתי בדעת, אבל לא הנחתי בכוונה על גבי משהו, הנחתי כי לא היה מקום, שמתי, אבל רציתי זה יישאר שם. השאלה, אם זה נקרא הנחה טובה, ולכן יהיה אסור לקחת את הספר, כי זה מניח בדעת, או שנגיד, לא, זה כמו שוכח, כי ההנחה לא הייתה מעולה, ההנחה לא הייתה טובה, כי הנחתי על גבי משהו, כי לא היה לי זמן לסדר. מה אתם אומרים? מה יותר חשוב, אתה נכנס בבסיס דבר האסור והמותר, נגיע לזה, אנחנו עכשיו בבסיס דבר האסור, יש לי ספר, זה דבר מותר, עליו מעות זה דבר אסור, זה רק בסיס דבר אסור, אין דבר מותר על הספר, רק אסור. אם הוא היה בדעתו, להוציא איזה, כאילו לקחת את זה לפני שבת, לא, אז אין בעיה, זה שוכח, זה נקרא שוכח. השאלה, הוא הניח בכוונה שהכסף יישאר שם. הנה, הסטנדר, תיקחו את הסטנדר שלי שנפתח, נכון? אני פותח, ועכשיו לא היה לי זמן, יום החמישי, רציתי שהכסף יהיה שם עד יום שלישי הבא, בסדר? אבל לא היה לי זמן להתחיל להנדס את הסטנדר. שמתי ככה את הכסף. מה זה? נכון, אבל השאלה, אני הנחתי את זה על הספר, בגלל שלא היה לי זמן לסדר את הסטנדר, לא סידרתי אותו. אמר לו, הנדסתי מקום, אתם מכירים את זה לפעמים שבתות, שמארחים הרבה אנשים וזה, שצריך להנדס את המקרר, זה מלאכה שלמה, נכון? צריך להנדס מקום שיהיה לכל הסירים, לכל הדברים, שיהיה מקום להכל. אותו דבר פה, הוא הניח כסף, לקח כסף, לא, עכשיו היה לו קופסה עם כסף, לא היה לו זמן להתחיל להניח את הקופסה בדיוק, שתשב על העץ של הסטנדר ולא על משהו מותר. שם אותו על דבר מותר, אבל רצה שזה יישאר שם. נחשב הנחה מדעת, או שלא נחשב, מה אתם אומרים? תרומת הדשן הולך כמוך, חזק ומה, תרומת הדשן אומר, הנחה מדעת, וזה יהיה אסור. כלומר, לא משנה שהנחתי את זה בחיפזון, רציתי שזה יישאר שם? בעיה שלך, היית צריך לסדר מקום, שזה לא יהיה על משהו מותר. שלא תעשור לך, דבר מותר, כי רצית שזה יהיה שם. זה נקרא לך מידת. מגן אברהם. בין השמשות, אבל אני כל זמן שזה דווקא בין השמשות. לא, בין השמשות זה בין השמשות. אתה חוזר לרשי ורבנו תם? רשי ורבנו תם ככה. רשי אומר, אם הדבר היה מידתך בבין השמשות, אני רציתי שהוא יהיה שם בכניסת השבת, נגמר כל השבת, למרות שהדבר נעלם. למרות שהדבר הוסר במהלך השבת. רבנו תם אומר, לא אכפת לי. הדבר הוסר, הוסר. בשעה 2 בצהריים, בשבת, הדבר המוקצה, מחמת גופו, לא נמצא על הסטנדר, מותר. בסדר? זה רשי ורבנו תם. אז אני חוזר לתרומת הדשן שלנו, אז תרומת הדשן אומר, זה הנחה מדעת גמורה. כלומר, שמתי את הדבר המוקצה
את הדבר מוקצי מחמת גופות הכסף על הספר, למרות שהייתי יכול קצת לסדר ולשים אותו ליד הספר, אבל שאני הנחת אותו על הספר, רציתי שהוא יישאר שם, נגמר הסיפור. בא מגן אברהם והופך את הקערה על פיה, מגן אברהם רוצה להוכיח שלא ככה כמו תרומת הדשן. הוא רוצה לחוק על העניין הזה וכותב, אני הייתי יכול בעצם לסדר ושזה לא יהיה הלאה, לא רציתי בכוונה שזה יהיה על הדבר הזה, רציתי שהוא יישאר שם, אבל לא שזה יאסור את הדבר המותר. ולכן כותב מגן אברהם שיהיה אפשר. רוב האחרונים לא הולכים עם זה כמו מגן אברהם, ככה בזה גם הרב עובדיה, אז זה נפקמינה לדוגמה כמו הסטנדר הזה. הוא הניח מדעת, אבל הניח מדעת, הוא לא הניח מדעת דווקא על הדבר הספציפי הזה. זה כביכול האב האמינה של מגן אברהם. נכון, אבל זה פועל שלישי, לאו דווקא על הספר. אני לא רציתי שזה יעשור את הספר, אני רציתי שזה יהיה בצד. לא הספקתי לסדר, שמתי בבלגן. בסדר, זה המגן אברהם, תרומת הדשן אומר, לא משנה, כמוך, הוא הניח מדעת. רוב האחרונים הולכים עם זה תרומת הדשן, גם תרומת הדשן אחד מהראשונים, מגן אברהם אחד מהאחרונים. רוב ככל האחרונים הולכים בזה עם תרומת הדשן, לא כמגן אברהם. כך גם הרב עובדיה פוסק, כמו תרומת הדשן. אבל תרומת הדשן כתב עוד, כמו שהדין שיונתן אמר, שאם הניח את זה מערב שבת, הניח את זה כמה ימים לפני שבת, ותכן לקחת את זה ביום שישי, זה לא נקרא הנחה גמורה. אם הוא תכן לקחת את זה לשכח, נאנס, לא יודע מה, לא הספיק לקחת את הדבר, לא נקרא הנחה גמורה. ולכן יכול לנער את הספר, את הדבר המותר, את הסטנדר, לא משנה מה, והדבר האסור נופל, ויכול לקחת את הדבר המותר. בסדר? זה תרומת הדשן. בן איש חי, כן הקל כמו תרומת הדשן. וכמו המגן אברהם. בן איש חי כותב שיהיה אפשר לטלטל, כלומר אם הנחתי את זה אבל לא בכוונה דווקא לדבר הזה, יהיה מותר כמו שכתב המגן אברהם, אבל הרב עובדיה החמיר בדבר הזה, ומנוחת האהבה גם החמיר, אבל כתב שבשעת הדחק אפשר להקל כמו מגן אברהם. בסדר, זה לגבי העניין הזה. עכשיו הטלטול שאמרנו, מה דעתכם? עכשיו אני יש לי מעות על גבי דבר המותר, בסדר? שכחתי אותם, נכון? אמרנו מותר לנער. השאלה לצורך מה מותר לנער? מותר לנער דווקא לצורך הדבר המותר, לצורך לדוגמה הספר, זה הדבר המותר, עליו מעות. אז כלומר אני יכול לנער, שכחתי, אז מותר לנער, נכון? מותר לנער רק לצורך הספר, או שמותר לנער לצורך המעות. לדוגמה, יש לי עכשיו מקום שאני מפחד שהמעות האלה יאבדו. הספר על גבם, לוקח את הספר, והופ, עושה ככה למגירה. עושה ככה, אבל זה שוכח, אז אולי זה יהיה מותר. כן, אבל אמרנו שמותר טלטל, נכון, לנער, כי הוא שכח. כן, אבל את המעות עצמו, הוא לא יכול לטלטל בשביל המעות. יפה, חזק ואמץ. כותב מגן אברהם כותב, שכל מה שדיברנו על לנער, דווקא לצורך הדבר המותר, לדבר האסור, שום דבר, לא אכפת לי. זה דבר אסור. אז אם יש לי את הכסף, ואני רוצה לטלטל לצורך הכסף, לא לצורך הספר, למרות שהוא שכח ויהיה מותר לנער לצורך הספר. לצורך הספר יהיה מותר לנער, לא לצורך הכסף. אתה אומר, טוב, יש הדיני הרמה במוקצה. אם הוא רוצה, אם הוא באמת מתכוון ללמוד את הספר, הוא אומר, יש לי, אני... לא, נכון. נכון, אם הוא רוצה, אבל באמת, אם הוא לומד באמת לפותח את הספר, כלומר, הוא צריך גם וגם. אז פה יהיה אולי אפשר באמת... יותר להקל. עכשיו, גם המשנה מביאה דין, וגם פוסק שולחן ערוך למעשה. מה קורה עכשיו? לדוגמה, יש לי אבן, אבן שעל החבית. נכון? אמרנו נוער, אם הוא שכח את זה, נוער את החבית, האבן נופלת, מותר לו לטלטל את החבית. מה קורה עכשיו? שיש לו הרבה חביות ליד. הוא יודע שאם הוא ינער את האבן פה, מה יקרה לאבן? האבן תלך ותפגע בחבית. השנייה, תעשה לו בלגן, תשבור לו שתי חביות של יין, יצטער על הרגע, עדיף שלא ישתה יין ולא ירצה שום דבר. מה אתם אומרים? מה עושים מקרה כזה? יפה, חזק ואמץ. זה חשוב לציין שכל מה שאמרנו שמותר הוא לנער, מותר הוא לנער, זה דווקא במה שיכול לנער ולקחת ולא יקרה משהו. אבל אם לדוגמה הוא יודע שיגורם מזה נזק לשאר הדברים, הוא יכול להרים את החבית כמו שהיא, ללכת הצידה ואז לנער. בסדר? אז זה חשוב לדעת את הדבר הזה, שאפשר לעשות את זה, אבל גם כותבים האחרונים, שכל זה מתי אפשר ללכת עם הדבר, ואז לנער אותו בצד אחר? דווקא או שאני צריך את המקום שלו, והאבן תיפול לי על המקום, ואז היא תאסור את המקום, או שאני מפחד שישבר דברים, אבל סתם
סתם אני אומר, אני רוצה לטלטל את החבית עם המוקצה והלכת לנער שם, אז זה אסור. כלומר, דווקא שיש לי איזה צורך מסוים, אבל בלי צורך, תנער במקום, ואז תרים, ואז תגביה את הדבר המותר. מה אתם אומרים על עניין עכשיו? יש לכם חבר, והחבר שלכם שם כסף על חפץ שלכם. חפץ שלכם מדעת שישאר שם. לדוגמה, יש כיסא. יש כיסא בחדרים הפנימיה, לפעמים שהמקום קצת, אין מספיק מקום לכולם, כל מקום קטן מנצלים. אז על הכיסא, הוא אמר, יאללה, אני אשים כסף, שישאר לי ליום ראשון. החבר רוצה לקחת את הכסף ביום ראשון. אף אחד לא משתמש בכיסא בשבת, הוא אומר, אני אשים את הכסף עליו. בא החבר שלו, שהכיסא שלו, אומר, רגע, רגע, אדוני, אתה שמת לי, אתה אסרת לי את הכיסא? הכיסא הראשון נעשה בסיס לדבר, אסור, הנחת את זה מדעת. מה אתם אומרים במקרה הזה? אדם יכול לאסור דבר שלא שלו? לא נראה. עד רבה עם ספר לימוד, לא עלו. שמה? אם עכשיו אני, כאילו, הוא שם לי, עושה לי את עכשיו, את הספר לימוד. יפה, שם לך כסף על זה, מדעת, שתיקח את הכסף ביום ראשון. אני רוצה ללמוד, מה אתה שם לי כסף ביום ראשון? שים אותו במקום אחר, לא מצאת מקום? מה אתם אומרים? יפה, הרמ"א כותב בשם אור זרוע כבר, אור זרוע אחד מקדמוני הראשונים, שברגע שחבר שם, אין אדם אוסר ולא לא. כלומר, אני יכול לעשות בסיס דבר האסור לעצמי, אני לא יכול לעשות לך את הבסיס הדבר האסור. אתה צריך את החפץ, אני לא יכול לעשור לך. אני יכול לעשור לעצמי, אם אני לא צריך את החפץ, אתה יכול לשים, אבל אני לא יכול לעשור לאדם אחר. כן, כן, לאחר המעשה. משהו ציבורי, נגיד יש בחדר בשולחן, עוד מעט נדבר מקום ציבורי, יפה, חזק היום, את זה עוד שנייה, משהו אחר, יפה. משנה ברורה כותב, מחדש דין בדבר הזה, וכותב שלפעמים יש לאדם נוח לו שיאסרו לו את החפץ, ובמקרה הזה זה יאסור. לדוגמה, מה אתם אומרים? יש לכם איזה דוגמה לדבר הזה? בן אדם עכשיו התחייב לקחת תהילים של יום ראשון לך. ואז אסור לו לתעסק את התהילים. לא נוח לו שלא יקרא עכשיו את התהילים. המשנה ברורה מביא איזה חידוש יפה בעניין. הוא כותב, אם יש עכשיו שריפה, שריפה, רואה, אני הולך לבית של חבר שלי, רואה מתחילה שריפה. יש איזה נר דולק, לקחתי את הנר, אמרתי, וואי, וואי, שעשה פה שריפה בכל הבית, זרקתי אותו בכלי. בסדר, זרקתי אותו על כלי כדי שיחבא שם, אני רציתי שהוא יהיה בא שם כל השבת. עכשיו, מה אתם אומרים? החבר נוח לו שהוא יזרוק את הנר הזה לתוך הכלי, נכון? כי אם הוא לא יזרק, מה יקרה? יהיה שריפה. אז ברור שנוח לו, לא לפני שבת הוא עשה את זה. נוח לו אבל שיאסור לו את הכלי, נכון? כי הוא מעדיף שלא יהיה שריפה. פה המשנה ברורה כותב שכן אדם יכול לאסור דבר לחברו. למה? כי לחבר נוח שהוא אסר לו את הדבר. נוח לחבר שלו שלא יהיה שריפה. מדעתו, יפה, זה הסברה של המשנה ברורה, שזה כביכול מדעת אותו אדם. אבל יש גם בדרך חיים, ספר שנקרא דרך חיים, הוא כותב שאפשר לצרף. מה זאת אומרת? ראינו מחלוקת רשי ורבנו תם לעניין דבר שהיה בבין השמשות, נכון? ואני יודע שהוא לא יהיה שם בהמשך. בסדר, נכון? הגוי ייקח וזה. ראינו רשי אוסר, רבנו תם מתיר. אם החבר התכוון שזה לא יהיה שם כל השבת. אז דרך חיים כותב שבגלל שהחבר, למרות שזה נוח לאותו אדם שהוא חיבל את השריפה, החבר לא התכוון שיהיה כל השבת, אתה יכול לצרף את דעת רבנו תם ושאין אדם אוסר לו לא, ולהתיר את הדבר הזה ולנהל. בסדר, זה דרך חיים כותב את הסברה היפה הזאת. עכשיו, אם יש דבר שלו ושל חברו, כותבים האחרונים, ששלו ושל חברו, יש לי דבר בשותפות. הסטנדר הוא שייך לי ולעוד אדם. ואני עכשיו יש עליו כסף. אני שמתי את הכסף. אבל חבר שלי רוצה ללמוד בסטנדר, היי, תראו, רגע, זה גם המקום שלי, אני שמתי, זה גם שלי. מה אתם אומרים? יפה מאוד, חזק וברוך. האחרונים כותבים, אותו אדם אסר לעצמו ולא אסר לחברו. כלומר, אני לא יכול לטלטל ולא יכול להשתמש בכלי, כי אני הנחתי את זה מדעת. אבל החבר שזה שלו, מסכן, מה הוא השם? אז זה של שתינו, זה לא מדעתו, אני זה מדעתי, אני לא יכול לטלטל
ולנער את הכלי ולהשתמש בכלי, אבל החבר יוכל לעשות את הדבר הזה. אז זה ככה חידוש מעניין. מה אתם אומרים על אשתו? כבר בראשונים, מה זה? לא, היא נכה מידעת, לא שכחה לו כלום, היא נכה מידעת, יכולה לאסור על בעלה? זהו, אם זה מידעתו, אז כן. אם זה מידעתה, אבל זה לא מידעתו, זה מידעתה. השאלה היא כמה זה אשתו כגופו באמת אין דינים. או, יפה, הראשונים באמת דנים בעניין הזה באשתו כגופו, מביאים ראיות מפה, ראיות מפה, ובאמת ההכרעה ברוב האחרונים שהדבר הזה יהיה אסור. כלומר, אם אשתו הניחה מידעת, כדי שישאר שם כל השבת, יכולה לאסור על בעלה. כי אשתו כגופו וידע כידו. ככה כותבים, ידע כידו, ולכן יכולה לאסור. מביאים גמרא גם בבבא מציעא, שיד השכיר, יד הפועל, הוא כיד בעל הבית. אז אומרים משם, רגע, אם יד השכיר, יד הפועל של אדם, הוא כיד בעל הבית, לעשות כל מיני דברים וכל מיני מלאכות, קל וחומר שיד אשתו של גופו, ואם יש שם כל מיני ראיות הראשונים, ו... זה אומר גם הגבור, גם עם הגבר יכול על האישה? כן, כן. שמה? אבל הפועל הוא לא עושה את כל הדברים לדעת בעל הבית שלו. כלומר, זה שם נאמר בדין אחר, אבל אומרים, אם שם, זה בדין אחר, קל וחומר לפה. וזו תשובה ארוכה שהרב עובדיה, מי שרוצה, מוזמן לקרוא. עכשיו, מי שאל על מקום ציבורי, נכון? דיברנו על מקום ציבורי. מה קורה עכשיו בבית כנסת, בית המדרש? יש גבאי, הנה הגבאי שלנו. או יש פמותים של בית כנסת, חנוכיה, שבת חנוכה. הוא אמר, רגע, אני אשים עכשיו על הכיסא את החנוכיה. בסדר, אשים את החנוכיה על הכיסא. באים מתפללים, בא יונתן, אתה עושה לו, אמר לו, אתה משוגע? שמת דווקא על הכיסא שלי? לא מצאת הכיסא אחרי בכל בית כנסת? אסרת אותו. שמת, נכון, מוקצה, מחמת גופו על הכיסא שלי. מה אני יכול לעשות עכשיו? מה אתם אומרים? אם יש עוד כיסא עד בעיה, יש לי כאילו, לא משהו רק כיסאות באזור, למה דווקא? לא, בסדר, אם צריך דווקא מקום מסוים, אין מקום בית כנסת, לא יודע מה. רוצה לטלטל. מה זה? יפה, חזק ואמץ. שוט מרשג אומר את הסברה שאמרת, חזק ואמץ. הוא אומר את הדבר הזה, הוא אומר, רגע, הגבאי זה לא שלו. זה שהחלטת לשים, חזק ואמץ. אבל זה לא מדעת כולם, זה רכוש של כולם. זה רכוש של המתפללים, של הבית כנסת. אתה לא יכול לאסור את הדבר הזה על כולם, זה כותב שוט מהרשג. אם הוא שם דעתו של השר, עצמו השר. אבל לא יכול לאסור את זה עליך. לא יכול לעשות את זה על בית כנסת. אז אותו אדם שהמקום שלו יכול לבוא לנער את הכיסא ולשבת על הכיסא. אותו אדם, אם הוא אסר את זה מדעת, אז לא יכול לשבת על הכיסא. הוא לא יכול לשבת על הכיסא. כן, אין את הדבר הזה. אבל מותר לו לנער בשביל מישהו אחר? מותר לו לנער בשביל מישהו אחר? אותו אדם לכאורה אסר את זה, לא, אם הוא אסר את זה, הוא אסר את זה על עצמו. הוא לא יכול לטלטל, בשבילו זה בסדר דבר האסור. כולם, לא, כל אחד שיכנס לבית כנסת, כי הכיסא שייך לבית כנסת, שהוא אסר את זה מדעת. לא, זה אומר הפוך, הגבאי, הוא לא, זה לא רכוש שלו. אז הוא לא יכול לאסור משהו שהוא רכוש שלו. הוא אמון על הבית כנסת, אבל זה שהוא אחראי, זה לא אומר שהוא יכול לאסור דברים. הוא יכול למכור, הוא יכול לבוא להחליט למכור עכשיו ספרי תורה. מי שמחה? יש ציבור, יש קהל, יש מתפעלים, צריכים להחליט ביחד דברים כאלה. הם החליטו שהוא אחראי לא לקבל החלטות שנוגעות לכלל. הוא אחראי לעלות לתורה, הוא אחראי בסמכות מסוימת. הוא לא יכול לאסור משהו על כל המתפעלים בשבת. בסדר, זה הסברה של רשות מהרש"ג. אבל אם נגיד הוא בא לבית כנסת, אבל הוא רצה לעצור את זה מדעת הרב של הבית כנסת, שכאילו הוא אחראי באמת על הבית כנסת. מה זאת אומרת? אין אחריות, בית כנסת זה שייך לציבור. אין דבר כזה כביכול אחריות הבית כנסת, זה לא רכוש פרטי. זה הסברה של רשות מהרש"ג, הוא אומר, בסוף הסטנדר, הכיסא הזה, למי הוא שייך? למי הוא שייך הכיסא הזה? לרב? לרב גבריאלי, לשלומו? שייך לישיבה. ישיבה זה הציבור, זה לא אדם מסוים. יש אדם שמנהל, יש אדם ש... אבל אם זה דרך המקום הציבורי לשים דברים על הכיסא, זה דרך המקום. כלומר, אם המקום הזה רגיל שמניחים, אז בסדר, אז זה מידת הקהל שמניחים כולם, אז בסדר, אבל אם הגבאי עשה את זה ושם, אז לא יכול לעשות. אם זה יהיה מידת כולם, כל הציבור יודע שעל הכיסא ליד הבמה יש משהו שאסור לטלטל, מוקצה מחמת גופו, אז בסדר, אם זה מידת כולם אבל לא יכול להחליט דבר כזה דעת עצמו, זה בסוף העניין. מה אתם אומרים על בסיס של אוכל?
לדוגמה, ראינו כל מיני פירות עם אבן מעל. הבסיס הוא אוכל. הבסיס של הדבר המותר הוא אוכל. מעליו דבר אסור, מוקצה מחמת גופו. אז אוכל מותר או לא? הר"ן כותב כבר, וככה מביאים חלק מהראשונים, שאם בעצם הניח ועשה בסיס את האוכל לדבר האסור, כלומר שם אבן על האוכל, שם כסף על הפירות, הוא לא יכול לאסור את הפרי, כי אוכל לא נעשה בסיס. אם זה סיר חמין, שמתי עליו עכשיו איזה פלטה של אבן, אני יודע שהוא לא יפתח. עוד נדבר על הדבר הזה. על מקרה קצת שונה, אבל נדבר על זה. בסדר? יפה, אז אם הבסיס של אוכל, אז כותבים הראשונים שהוא לא אוסר, האחרונים דנים בעניין, שמירת שבת כהלכתה מחמיר, הרב עובדיה מקל בשעת הצורך. כלומר, אם יש לי עכשיו פירות, אוכל שאני צריך לאכול, הרב עובדיה כותב, ועליו מוקצה מחמת גופו, הרב עובדיה כותב שבשעת הצורך יהיה אפשר לנער ולקחת את האוכל. יפה, עכשיו ראינו כל מיני סוגים, איך אדם אוסר, שוכח, מניח, עכשיו איך מטלטלים. אז דיברנו על זה שהטלטול צריך להיות, אמרנו, בניעור. הגבעה מותרת רק ב... אמרנו אם יש... יפה, חזקים וברוכים. יפה. מה אתם אומרים עכשיו על כסף בכיס של אדם? אדם רואה כסף. כסף בכיס באמצע שבת. מקרה שנתקלים בו, מה אתם אומרים? רואה כסף בכיס. מגיע לבית כנסת, אומר וואי. יפה, חזק ואמץ. הולך איתו כי הוא כבר מטלטל. האחרונים כותבים, אם הוא כבר מטלטל את המוקצה, אז יהיה מותר לו לטלטל אותו. בסדר? יהיה מותר לטלטל אותו, ושיבוא למקום מוצנע, ילך לבית שלו, ילך לאיזה חדר בצד, זה יכול לבוא ולנער את הכיס, והכסף ייפול. גם עם טלפון. למרות שטלפון זה כלי. אז אתה לא אם אתה יודע מכרמת חסום כיס, מלאכתו לאיסוס זה קצת יותר מסובך. אבל זה כלי הזה יותר פשוט. אלא אם כן זה אתה יודע את הטלפון מכרמת חסום כיס, אז זה קצת גם אותו דבר. בסדר? עכשיו, עכשיו ראינו את המקרה הקלאסי. שמה? הבסיס, מהו הבסיס? הבסיס הוא הדבר המותר, נכון? והוא מיועד להניח עליו את הדבר האסור. מה אתם אומרים? שעכשיו הבסיס בעצמו הוא דבר אסור, ועליו דבר מותר. לא, חשבתי על זה, אבל זה לא פרקטי. זה לא פשוט דבר אסור. יפה. כך כותבים האחרונים, שאין דבר כזה בסיס הפוך. מראים בסיס... הוא בעצם אסור ועליו דבר מותר, אני צריך לטלטל, אבל בעדינות לזהר לו לטלטל את הדבר האסור. אם יש לי עכשיו סיר רותח, ויש לי איזה מגש מתחת שהוא... זה כלי אבל. סיר הוא כלי, משהו אחר, כן. יפה. לבנים. שמה, מה המקרה? השאלה אם הפכתי אותם, אם זה עכשיו... לבנים כאלה שתי, שמתי אותם מתחת לסיר, ואני רוצה להרים אותם את הסיר. לבנים, עוד פעם, לא הבנתי את המקרה. יש לי סיר שחמין, אוקיי. אז אם איחדתי אותם לפני שבת, אין בעיה. איחדתי אותם לצורך, זה איחוד מוקצה מחמת גופו. יש לנו כל מיני מקרים שאנחנו מייחדים את המוקצה. כלומר, לדוגמה, אבן שהיא נעשית, אתם מכירים, מחזיק את הדלת. חזק ואמץ, מחזיק את הדלת. אז אם איחדתי מערב שבת, שכלומר, התפקיד של האבן הזאת תמיד ככה, אז יהיה אפשר להשתמש בה גם בשבת. עכשיו, כל זה דיברנו, שמי משמש את מי? הבסיס משמש את המוקצה מחמת גופו. הבסיס, נכון, עליו מניחים. הוא נעשה תפל למוקצה, ובגלל זה זה גם אסור. למה זה אסור? כי הוא נעשה תפל למה שמעליו. נכון? נעשה תפל למה שמעליו. אבל עכשיו, מה אתם אומרים? אם בעצם הבסיס שלמטה, הוא לא כדי לשמש את מה שעליו, אלא בעצם מה שמתחתיו משמש הוא כדי לשמש אותו. מה הדוגמה? חבית, שעכשיו האבן שלה היא בעצם נעשית מכסה. האבן שלה נעשית מכסה. לא, זה לא, לא לפני שבת, הוא לא ייחד אותה לפני שבת. בסדר, שם אותה, נעשה מכסה. עכשיו הוא רואה האבן הזאת, היא פה. אבל מה משמש את מה? פה הבסיס, לכאורה, שזה החבית, נכון? הוא לא משמש את האבן, אלא האבן משמשת את הבסיס. מה אתם אומרים?
לא, לא מדובר שזה נהיה שם, הוא בעצם ייחד אותה. הוא לא ייחד אותה. לא, לא, זה לא נהיה חלק, זה לא נהיה חלק. הוא לא סתם מתאחור. הוא לא סתם מתאחור, הוא הניח אותה מעל. אתם מכירים, לפעמים אני שם כל מיני דברים כאלה הרעים כדי למכסה. אדם אלינו לא מוצא את המכסה, מחפש איזה דף, שם מכסה. אז פה הוא מצא איזה אבן ושם אותה. בשבת אומר, וואי, מה עשיתי? איזה חמר אני, האבן הזאת עכשיו, תעשור לי. מה אתם אומרים? לא, לא ייחד אותה. הוא שם אותה מאתמול, אבל השאלה בייחוד, טוב, זה כבר נכנס לדיני ייחוד. בואו נניח בדוגמה שהוא לא ייחד אותה, בסדר? לא ייחד אותה. משהו הרי, הוא אמר רק עכשיו שנייה עד שאני מביא את המכסה. והניח אותה שם, נשארה במהלך כל השבת, אמר, טוב, אין לי מכסה, אני מניח אותה, שכח לייחד, לא ייחד אותה. לא עשה מעשה. מה זה? אבל השאלה פה זה הפוך. פה כביכול, הבסיס, מה שעל הבסיס, הבסיס לא משמש את מה שעליו, אלא מה שעליו משמש את הבסיס. האם בזה גם יש דין בבסיס הדבר האסור? כלומר שמה שעל הבסיס, הוא בא כדי לשמש את הבסיס. אבל אם שם את הדעת, זה ייעוד של כלי כלשהו, לא? לא, אז אמרנו, לא במקרה שייחד אותו ועשה אותו שם של כלי. בסדר? עצם ההנחה לא הופך את אותו כבר כאילו לזה שייחד אותו, זה כמו מחלוקת שאתה מסדר את האבנים, כאילו. אז השאלה איך מייחדים? פה הוא אמר, אני אקח אותה לפני שבת. לפני שבת אמר, טוב, אין לי משהו, אני מניח את זה שם. אבל הוא לא אמר, הוא אמר, זה משהו זמני, זה הרעי. עוד 10 דקות יבוא משהו מכסה, אני אחליף. לא משהו קבוע. אז גם דוגמה אחרת, לא דווקא הרחבית. החבית פשוט הכי קל להבין איך בעצם הבסיס הוא לא מה שמחזיק, אלא מה שלמעלה בעצם הוא משמש את הבסיס. השאלה אם גם במקרה כזה יש דין בסיס הדבר האסור. לכאורה פה, מה התפל? התפל זה מה שעל. הבסיס הוא העיקר והוא מותר. נחלקו בזה כבר הראשונים, הרמב"ן ובעל המאור. בעל המאור כותב, אין דין שבסיס הדבר האסור. למה? כי מה העיקר פה? העיקר של החבית. מה שעליו זה תפל לו. אז מה אם שמתי את זה? הנחתי את זה בסדר, אבל לא רוצה, זה לא, לא זה בא להחזיק לי את זה. פה זה מקרה הפוך. הרמב"ן כותב, לא משנה, בפועל מה אני, מה יש פה? חבית? מעלה האבן שהנחתי בכוונה, וזה נעשה בסדר דבר אסור. לא משנה לי מה מחזיק את מה. מחלוקת בעל המאור ורמב"ן. מה אתם אומרים הלכה? בעל המאור. אז יש קצת קושייה בדברי מרן. שמעתי כמה תירוצים לקושייה, אבל ראיתי גם תירוץ לבית יוסף, שאני חושב שאפשר לדייק משם, ונביא גם אותו. בסדר? אז נתחיל לאט לאט. תאחזו ראש. יפה. עכשיו מרן כתב שאבן על פי החבית, מרן ציטט שאבן על פי החבית, ואני אקריא לכם בסימן שין ת' סעיף ד', שכח אבן על פי החבית, אומרות על הקר, מטה החבית על צידה והאבן נופלת. ופה הוא כותב מתי זה? דווקא ששכח, אבל נכון, אם מניחם עליו מדעתו, אסור להטות ולנער. משמע שאבן על פי החבית, למרות שהאבן משמשת את החבית, ולא החבית משמשת את האבן, יהיה אסור, משמע כמו הרמב"ן, לא כמו בעל המאור. מצד שני, יש לי סימן רש נון ת'. מה זה רש נון ת'? בהלכות שבת גם. סימן רש נון ת' בהלכות שבת, מדבר על דיני התמנה. יודעים מה זה התמנה? מה זה התמנה? יש לי סיר שלכם, בזמנה תחשבו שלא היה, לא היה פלטה. מה זה? יפה, לא היה פלטה. אני רוצה בעצם לשמור על דבר חם. מה אני עושה? לוקח, לדוגמה, מחמם את הסיר לפני שבת, לוקח מלא שמחות, עוטף אותו, ואז ככה הסיר נשמר. אז מרן כותב שגיזה צמר, שהם מוקצה מחמת חסרון כיס. גיזי צמר זה כל מיני סוגים של צמר יקרים. הם נקראים מוקצה מחמת חסרון כיס בהלכה. אז מה אני יכול לעשות? אני מנער את הסיר והם נופלות. תגידו, רגע, רגע, למה? הנחתי אותם מערב שבת בכוונה, נכון? כדי שיחממו לי את הסיר. אז זה מידת. אם זה מידת, זה נעשה בסיס לדבר האסור. איך אני יכול לנער והם יפלו? משמע מפה שאם בעצם מה שמעל הוא תפל הבסיס, כלומר שהבסיס
הוא לא לצורך מה שמעל, אלא מה שמעל הוא לצורך הבסיס, יהיה מותר. זה לא נקרא בסדר הדבר האסור. אז לכאורה סתירה במרן. מה אתם אומרים? יש תירוץ, משהו? אם זה כלי לגמרי, אם זה כלי שזה משהו נלווה. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? יש כלי, נגיד, הכיסא של הסיר שהוא מוטמן. ויש את הכיסא צמר שמלמטה, אז יש כאילו הבדל בין אם הוא דבר שהוא יחסית שהכלי צריך לו, משהו שהכלי לא כזה, הוא היה צריך לו, אבל הוא לא כלי לגמרי. אבל שתיהם צריכים לו, מה זאת אומרת? זה לא כלי, הכיסא צמר הם לא כלי בפני עצמם. המכסה הוא כלי... לא, אבל גם המכסה הוא... אבל המכסה פה הוא לא בתור כלי, אמרנו. המכסה זה דוגמה. זה משהו כביכול שהוא נשאר פה בטעות, הוא לא ייחד אותו לכלי. אתה... אני לא מבין את שתי הדוגמאות האלה, כי יש, אם אני צריך לומר מה שרמתי, יש את הכיסא צמר שהוא לא כלי, אתה מוציא אותם בלי הסיר, הם לא כלי לשום דבר. אבל את המכסה אתה מוציא, הוא עדיין כלי. אבל לא מכסה, זה אבן. אבל הוא יכול לחסות. הוא יכול, אבל לא ייחד אותה, עכשיו זה מוקצה מחמת גופו. זה מוקצה מחמת גופו עכשיו. לא ייחדתי, אם ייחדתי, אתה צודק, זה כלי, זה נגמר, אין קושייה. אבל לא ייחדתי, נכון? הוא אומר, הוא עשה, שכח אבן פי החבית, הוא אמר אותה לקר. לכאורה לא ייחדתי, מה העניין? מה אתם אומרים? אז שמעתי בשם, שמעתם את השם הזה, הרב יובל אברהמי. שמעתם, הוא רב פה באשדוד, גם הוא כותב כמה ספרים על הלכות שבת. הוא רצה לחלק בדבר של מצוי ולא מצוי. כלומר, הוא אומר, שמה מצוי? מצוי שאנשים שמים את גזי הצמר על הסיר, כדי לשמור על החום. אבל מה לא מצוי? לא מצוי שאדם שם אבן על החבית. לכן זה לא מצוי. אז הוא חלק במצוי ללא מצוי. אבל אמרנו שהוא יכול לאחד את זה שזה בשביל הסיר, לא? לא, אם הוא מאחד אין בעיה, זה כלי. אנחנו מדברים על מקרה שהוא לא יחד. ואז אני נכרוע, נעשה בסדר דבר האסור. בגזי הצמר, לא, אבל גיסי הצמר זה מוקצה מחמת חסום כיס, הוא לא יכול לייחד. אז זה עדיין, זה לכאורה בסיס הדבר האסור. אז מה שומעים פה? שמרן פוסק כמו בעל המאור, אצלנו כמו הרמב"ן. אז הוא אמר מצוי ולא מצוי. אני ראיתי איזה משהו בבית יוסף, שאפשר לדייק משם קצת תירוץ אחר. בסדר? אני אקריא לכם את הבית יוסף. הבית יוסף לגבי המחלוקת, שדיברנו רשי ורבנו תם. נכון? רשי אומר, אם שמתי... נגמר, ושמתי בין השמשות, נגמר כל השבת. מה רבנו תם אומר? כמה חצי שבת, אם יסתלק, יסתלק. אז כותב ככה בית יוסף בסימן שינחת. משמע בעדיה מדברי רשי, מקריא לכם. בכל שיניח על דעת שישארו שם בכניסת השבת, אבל פי שדעתו לתלוב בשבת, מקרה מניח דעת מנה על דעת לתלוב בשבת אבידלה. ואפילו אחי קרא למניח. ומה שיקשו על אבידתן, נוער את הכיסוי. נראה לי שהוא זל, נזהר בזה, מי זה הוא? רשי. מה הוא יכול לתרץ רשי על הדבר הזה? איך אני יכול לנער? לכאורה אם שמתי את זה שם מלפני שבת, נכון? אם שמתי את זה שם לפני שבת, זה יהיה אסור. אז איך רשי אומר? רשי יתרץ ככה, שכתב, נוטל כיסוי של גדרה, שיש תורת כלי עליה, ואף על גב שאין עליה, הגיזי צמר, שהם מוקצים מחמת חסרון כיס, לא אכפת לן. זה לא נעשה בסיס להם, שאין עשוי אלא לחסות גדרה. אותו, שימו לב מילים של רשי, שלא נעשה בסיס להם, שאין עשוי אלא לחסות גדרה. הגיזי צמר לא נעשה בסיס לסיר, אלא הסיר פה הוא העיקר. אז הם תפלות לסיר, הם נעשו לחסות אותו. ככה רשי כותב. הבית יוסף כותב עליו ככה, כלומר, דגיזין הללו לא להניחם על כיסוי הגדרה נתכוון, אלא להטמין הגדרה. מי בא לשרת את מי? הגיזים... את הסיר, לא הסיר את הגיזים, היא לכך, לכל הוא ממר בהוא נעשה בסיס הדבר האסור, כדי שייך לממר בהניח אבן על פי חבית. רגע, מה הוא אומר פה? שמעתם? הבית יוסף אומר, בגלל שהנחתי פה את הגיזים על הסיר, ומי יותר חשוב, מי בא לשרת את מי? הסיר את הגיזים. זה לא דומה למקרה שהנחתי אבן על פי החבית. אני רוצה לדייק מפה העניין הזה, שאבן על פי החבית, זה לא כמו שדיברנו, שאבן, הוא שם אותה כדי לחסות את החבית. כי אם הוא רוצה לחסות את החבית, באמת, קודם כל אפשר להגיד שהוא מייחד אותה, כי זה נעשה כלי. וגם קשה, כי זה לצורך הכלי. אז הכלי יותר חשוב, אז למה שיהיה אסור? אבל אני רוצה אפשר להגיד מפה, שהוא משווה את המקרה של אבן על פי החבית ומעות על הקר.
שמה? שאבן על פי החבית זה אבן שנמצאת על החבית. ולכן, מה נעשה בסיס למה? האבן בעצם, החבית היא בסיס לאבן. החבית נעשתה כדי להניח עליה את האבן. זה מקרה הזה אסור. אבל אם באמת מכסה איתה, ובעצם האבן היא לצורך החבית, אפשר יהיה להגיד שמותר. זה אפשר ללמוד את זה בדיוק מבית יוסף. ככה אני חושב שאפשר לתרץ את הסתירה בין הדברים. ולכן גם, מובן, גם הגמרא השוותה אבן על פי החבית ומעות על פי הקר. שמה שזה מונח על גבי, השוותו את המקרים. הגמרא השוותה בין אבן על פי חבית ומעות על פי הקר. שתי המקרים דומים, שמה משרת את מה? במקרים האלה? הבסיס את מה שעליה. לא דומה למקרה של הקדרה. אז לכן בזה אפשר לתרץ את הקושייה הזאת על מרן הבית יוסף. בגלל זה אני חושב גם שמרן לא התכוון שהאבן פה היא המכסה. גם אפשר אולי לדייק מלשון, על פי החבית. לא כתוב כמכסה לחבית, או על פתחה של חבית. על פי החבית, על החבית. חבית תמיד זה עם המגופה שלה, עם המכסה שלה, שמתי על החבית. ואם הייתי לכאורה משתמש בתור מכסה, משמע שאיחדתי אותה, ואז זה לא היה בעיה. אז לכן אני חושב תרץ בדבר הזה, ונפקא מינה ראיתי שיש כל מיני מקומות, מה שמקודם אולי דיברנו, ששמים על הפחי זבל אבן, שלא יהיו חתולים, שמעתם על זה? יש כל מיני פחים קטנים כאלה, שחתולים קל להם להיכנס במכסה. אז מה עושים? שמים אבן, כדי בעצם שחתולים לא ייכנסו. אז לפי מה שאמרנו, אל תשפיר, למה? למה זה יהיה מותר? כי מה בא לשמש את מה? האבן היא באה לשמש את הפח, כלומר לא הפח הוא בסיס לאבן, האבן באה לשמש את הפח, משמע כמו בעל המאור, וכך משמע מרוב האחרונים, ואפשר להגיד שאין בזה סתירה בדברי מרן, ובאמת אם זה יהיה מקרה כזה, שזה בא לשמש את זה, כמו בגזי הצמר, אז באמת משמע שבדבר הזה יהיה מותר. טוב, אני רואה שכבר הזמן דוחק, יש פה עוד כמה דברים שרצינו להספיק, בסיס הדבר האסור והמותר, עוד לא הגענו לשם, על החשיבות, כל מיני עוד נושאים שאפשר לדבר עליהם. טוב, אולי ביום אחר עוד נעשה איזה השלמה. חזקים וברוכים תהיו.